בו. טוב, אז קוראים לי רון פום, ואני הולך להציג בפניכם עכשיו סדרת בונבוניירות שנקראת כל טוב הארץ, שאני הצבתי. כל טוב הארץ זה בעצם סדרה של בונבוניירות שהן מזכרות מארץ ישראל. בכלל מזכרות, אני התגלגלתי למזכרות בעקבות איזשהו קשר זוגי שאני נמצא בו כרגע, שהצד השני נמצא מעבר לים. וכל פעם שנסעתי לחול, חשבתי לעצמי איזה מזכרות אני רוצה להביא מכאן, מזכרות שייצגו את המקום שאני נמצא בו. ואחת המזכרות, או אחד הדברים שנתקלתי בהם באמצע, היה המחק הזה, שהוא בצורה של המפה של ארץ ישראל, שהוא בא קצת מצחיק, בעצם אפשר למחוק חלקים מהמפה. ואז חשבתי לעצמי בעצם, איזה מזכרות אני רוצה שייצגו אותי היום בישראל 2009, והחלטתי שאני אתחיל לעצב את המזכרות בעצמי. אז מה שאתם רואים כאן בעצם זה מחזיק מפתחות עם יחידה מגדר ההפרדה, וסוכריה על מקל בצורה של הכנרת, שבעצם אוכלים אותה והיא לאט לאט נגמרת. בעצם מהסוכריות התגלגלתי לשוקולדים, לממתקים, וכך הגעתי לבונבוניירות, כשהראשונה בסדרה, מה שאתם רואים כאן כרגע זה טבלת שוקולד בצורת המפה של ארץ ישראל, שהיא בעצם מחולקת לפי קווי החלוקה של 67. בעצם יש אפשרות לחלק את המפה, להחליט למי אנחנו רוצים לתת איזה חלק. השוקולד עצמו הוא שוקולד חלב, כי זה ארץ זבת חלב, והוא מכיל שבבי מאפה כדי לתת תחושה של אדמה. זה סרטון קצר. הרבה זמן חשבתי איך אני יכול לחבר בין העולם שאני מתעסק איתו, שזה עיצוב תעשייתי, לבין המקום שאני נמצא בו, המקום שאני בא ממנו, איך אני יכול להעביר את האינפורמציה בצינורות הלא מקובלים, לא דרך עיתונות או תקשורת, טלוויזיה, אלא להעביר את זה בדרך שיותר אולי מתוקה, בעצם אולי להמתיק את הגלולה המרה. הבונבוניירה הבאה בסדרה היא אחת הבעיות החברתיות הכי עכשוויות, אפשר לקרוא לזה, בעצם התייבשות הכנרת. השוקולד עצמו הוא בעצם דפי שוקולד שיושבים בשכבות באריזה בצורה של הכנרת, ובעצם לאט לאט אוכלים את השכבות וככה יורדים במפלס הכנרת, שהאחרון הוא הטיפה האחרונה. השוקולד הוא שוקולד מריר, כי זה מריר ועצוב שהכנרת נגמרת. הבונבוניירה הבאה בסדרה, תודה. הבונבוניירה הבאה בסדרה נולדה, הרעיון נולד בעצם במבצע עופרת יצוקה. זה בעצם שוקולד שהוא בצורה של קסאמים או פצמרים. השוקולד עצמו הוא שוקולד חלב, הוא מכיל סוכריות מתפוצצות. בעצם לתת איזושהי חוויה, לתת לאנשים לחוות את החוויה או את המציאות שאנחנו חווים פה ביומיום. הבונבוניירה האחרונה בסדרה הוא בעצם איזשהו עניין שהוא די שנוי במחלוקת, גדר ההפרדה. השוקולד עצמו הוא בעצם יחידות של גדר ההפרדה שיושבים בתוך האריזה ויוצרים בעצם את החומה, ובעצם אוכלים לאט לאט את החומה ונחשף הנוף בתוך האריזה.
חשוב לי לציין שהאריזות עצמן הן מהודרות, בעצם מתוך איזושהי מחשבה בעצם לעטוף את הצרות הכי גדולות שלנו ולהגיש אותן באיזו אריזה מהודרת, או להגיש את הצרות שלנו על מגע של כסף. לכל בונבוניירה יש איזשהו טקסט קצר שמסביר על הסיטואציה או על העניין, כשהטקסט מתורגם לשלוש שפות, לעברית, אנגלית וערבית. מאוד נהניתי לעשות את השוקולדים, היה גם מאוד טעים. באופן כללי שוקולדים זה משהו שכולנו רוצים לגעת בו ולטעום אותו, ובעצם הקונפליקט או הציניות בעצם באובייקטים, שהסיטואציה בהם היא משהו שקשה לנו לגעת בו וקשה לנו להתעסק איתו. אולי זו דרך בעצם להעביר את הדברים שאנחנו חווים כאן בצינורות הלא מקובלים, כמו שאמרתי מקודם. זהו, שיהיה לכם טעים. שלום לך, ארץ נהדרת, עבדך די נוסח שיר מזמור. אני רוצה להגיד תודה למחלקה לעיצוב תעשייתי בשנקר, ולאלכס פדו שעומד בראשה, לקרן התרבות אמריקה ישראל, לעומר מסינגר שעזר לי בצילומים, דנה דוטן ואילה קרמלי שעזרו לי לערוך את הסרטונים. כן, מגיע להם מחיאות כפיים. דינה שחר שהייתה מנחה שלי, ולפאצ'ה קוצ'ה המדהימים. תודה.